שלום דוד. אהלן, מה נשמע עמית? עכשיו נהדר. מה שכתוב בחוץ, מאז 1910, זה באמת? שהסבא שלי עלה לארץ, אוקיי. בין 1910 ל-1915, אנחנו לא בדיוק יודעים. כן. ואז הוא הקים פה את המאפייה. שכבר אז קראו לה נחמה? לא היה לה שם, זה היה... מאפייה. ומה מקור השם? מקור השם זה שם המשפחה. נחמה. נחמה זה שם המשפחה שלנו. מאיפה המשפחה במקור? המשפחה במקור מגיעה מיזד, עיר בפרס. אוקיי. אני מכיר לחם פרסי, שזה כזה דבר ארוך, שנקרא ברברי? ברברי. זה הברברי. אשכרה! זה נאפה בתנור אבן. זה התנור שאני רואה שם? כן, רגע, כן. מה זה כתוב עליו? גרשון פגלין, פלס? Ovens and Machinery Palestine. מי היה גרשון פגלין וממתי התנור הזה שעדיין כתוב עליו פלסטיין? תנור זה לפני 48. יודעים ממתי? זה לפני 1900. די, נו. 1800 ומשהו, סוף ה-1800. התנור הזה בן יותר מ-120 שנה? כן. מה היו הדברים הראשונים שיצאו פה מהתנורים, לעומת המגוון המטורף שאני רואה פה היום? מה שהיו עושים אז זה רק את הלחם הפרסי, הפרסי. ברברי. יזדי, כן. פיתה יזדי, איך שקוראים לזה פה, בגלל המוצא. כן. אחר כך התפתחנו, הכנסנו כל מיני סוגי הלחמים, ואז עברנו גם לקונדיטוריה, לעוגות. שזה הבורקסים, עוגות. כל המגוון, שזה אין לו סוף. לקראת שבת, אני מניח האטרף הוא על שני דברים בירושלים, נכון? חלות ורוגלח? חלות זה הדבר העיקרי, כן, ורוגלח זה החלות שלנו שיש בהם איזשהו ברכה, אני קורא לזה. אני יודע שיש המון דקויות בעולמות החלות אצל החרדים, יש כאלה שאוהבים שרוף, יש כאלה שאוהבים המתוקה, יש כל מיני... זה בא לידי ביטוי פה או שאתם עושים סוג אחד? אנחנו עושים פה 4 סוגים. 4 סוגים של חלות? 4 סוגים, כן. עכשיו, מה שאני רואה פה זה סוג אחד? זה חלות בגט. תרשה לי, כן? זה אדיר. כולם אוהבים. רגע, מה זה? זה כמעט צריך 2 אנשים לסחוב את זה. אומייגאד, שברתי. שברת, שילמת? שברת, לקחת. יש, אוקיי. או טעמת. מה זה? זה בעצם אותו לחם, כן, שאנחנו מדקקים אותו, כן. ומכניסים אותו לתנור, כשהתנור בטמפרטורה מאוד מאוד נמוכה, אחרי שהוא כבר מתפרר. כאילו מייבשים אותו כזה. ואז מייבשים אותו בתנור. אז זה בעצם בין לחם לקרקר? יהיה לזה רעש כזה כיפי? ואם יש לך רופא שיניים טוב, אז אין לך פחד. אוקיי, זה? זה טעים ממש. הריח השוקולדי הזה שאני מריח, זה הרוגלח, נכון? זה בא מהרוגלח. הרוגלח האלה הם פרווה או חלבי? רוגלח האלה פרווה. פרווה. לחלוטין. עכשיו, חשוב להגיד, ואנשים הרבה פעמים נופלים בזה, הפרווה הוא היותר טעים בירושלים, נכון? בדרך כלל ברוגלח. כן, הוא היותר מושקע וטעים, כן. אני צריך קופסה כאילו, או שאני פשוט יכול לרתום, אני אקח את זה כאילו, אני אגרור את העגלה, יש לי הכנה לנגררת, ברכב, אני יכול לחבר את העגלה, אתה יכול לנסות, נכון? אבל ייגמר לך ברמזורים. אז מכיוון שאני יודע שכל רגע שאני אשאר פה, זה הרי ייגמר בלהעמיס עוד משהו, אז בואו נפשט. קופסה של רוגלח, חלה, איזה הר של כאלה, אין בעיה. ויהיה לי מה להעביר את השבת. קיבלת. שבת שלום, תודה רבה. תודה לך.